ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמיו ירוויח. בערב הזה הוא כהכרת תודה לקדוש ברוך הוא על הבן גבריאל בן שני, יזכה לרווח והצלה מכל גזירה ופגע רע, אריכות ימים שנים, מגדל בריא ושלם, יזכה להיות תלמיד חכם ירא שמיים, ימצא חן בעיני השם ולעשות רצונו כרצונו. רפואה שלמה, בריאות איתנה ואריכות ימים לנו, שנזכה לעשות את רצון הבורא עד הגאולה שלמה עם כל ישראל ובפרט עם קהילות פז. ירון בן יפה ושני בת שושנה יזכו לנצל מחבלי משיח, לעשות רצונו יתברך בבית המקדש בירושלים הבנויה מהרה, אמן. הערב גם לעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. אנחנו ממשיכים בביטחון בחובת ההשתדלות לפי מדרגת האדם, המשך לדרשה הקודמת. בתחילת פרשת מקץ במדרש בראשית רבה פ"ט ג' מובא אשרי הגבר אשר שם אדוני מבטחו, זה יוסף, ולא פנה אל רהבים, על ידי שאמר לשר המשקים זכרתני והזכרתני, נתוספו לו 2 שנים. מצד אחד כתוב אשרי הגבר, משבח אותו הפסוק, אשר שם השם מבטחו, כל מבטחו זה בשם. מי זה? זה יוסף. ולא פנה אל רהבים, אל המצרים, אבל על ידי שאמר לשר המשקים זכרתני והזכרתני, נתוספו לו 2 שנים. בדרשה הקודמת אמרנו בגלל שהוא אמר פעם שנייה והזכרתני, זה הייתה השתדלות יתרה, בשביל זה הוא נענש. עכשיו בואו נשמע מה אנחנו שואלים, מה אנחנו עונים. שאלה שכולם שואלים, הייתה טענה על יוסף שהשתדל מה שלא היה צריך להשתדל. מצד שני חכמים אומרים שהפסוק אשרי הגבר אשר שם אדוני מבטחו, זה מדובר על יוסף. אז מפה משמע שהוא כן בטח בקדוש ברוך הוא. אז איך מסתדרים שני הדברים? רבי ראובן קרלנשטיין זכר צדיק וברכה בספרו יחי ראובן מביא כמה אופנים לבאר את הדבר. בשם הרמב"ן הוא מביא שההלכה הזו של ביטחון והשתדלות משתנה מאדם לאדם. לכל אחד יש את השולחן ערוך שלו על פי דרגתו בעניין זה, כמה עליו להשתדל וכמה עליו לבטוח בשם שייתן לו את הנצרך לו. יש צדיקים גדולים שלמים במידת הביטחון, ביטחונם כל כך חזק שעל פי שולחן ערוך שלהם לא נצרכת מצידם שום השתדלות. בכלשון הרמב"ן, מה לרופא בבית יראי השם. אם אדם הוא ירא שמיים גדול כמו הגאון מווילנה, רופא לא יכול להימצא אצלו. כשאחיו הזמין פעם רופא, אז הוא אמר לו, מה לרופא בבית יראי השם? אז הוא אמר לו, אחיו, כתוב, ברפוא ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. אז הוא אומר לו, כתוב שניתנה רשות לרופא לרפות, לא כתוב שניתנה רשות לחולה להתרפות. זאת אומרת, מישהו בדרגה ממש, רפאנו השם ונרפא. מי שלח את החולי? השם. מי יכול לקחת אותו? השם. זה צדיקים שלמים. רבי עזרא ברזל, זכר צדיק וברכה, היה אומר,
יהודי לא חש בטוב, מה עושה? הולך לקופת חולים. מבקש מהרופא שירפא אותו מחוליו. הרופא עשה אותו חולה? הקדוש ברוך הוא עשה אותך חולה, לך אליו, תתפלל אליו, שיקח בחזרה. אני מחצתי, ואני ארפא, ואין מידי מציל. כל זה אמור בבעלי דרגה גבוהה, שהביטחון שלהם בשלמות גדולה. אבל הנמצאים בדרגות נמוכות יותר, צריכים לעשות השתדלות, והשאלה היא כמה. לכן הרמב"ם פוסק, שעיר שאין בה 10 דברים אסור לדור בה, ואחד מהם שחסר בה רופא. המשגיח זכר צדיק ברכה היה אומר, ישנה מצווה אחת שאפילו קלי הדעת שאין להם אף פעם נרבין בקיום המצוות, כאן יש להם נרבין, אולי לא קיימו אותה כראוי. איזה מצווה? אומר יש קלי דעת בכל המצוות, אין להם נרבים. נרבים זה עצבים, אין להם נרבים. אבל יש מצווה אחת שכל הזמן יש להם נרבים. איזה מצווה? כתוב, וברכך אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. והם אומרים, אולי לא היה מספיק תעשה. אולי היה צריך לעשות עוד משהו. שם יש להם נרבים. אולי לא עשיתי מספיק. כתוב שהקדוש ברוך הוא יברך אותי בכל אשר אני אעשה. אולי לא עשיתי מספיק. בשביל זה אני ברכה. שם יש להם נרבים. על כל פנים, לכל אחד יש את השולחן ערוך שלו. מישהו בדרגה פחותה, במידת הביטחון, חייב לעשות השתדלות, מה לעשות? ואם הוא לא ישתדל, לא ייתנו לו. אין לך דרגת ביטחון, מה פתאום שהשם ייתן לך? אתה סומך על עצמך, אז תעבוד. תעבוד יא חביבי, תעבוד. תעבוד. תיקח עוד משרה, כן, כן, תעבוד. אדם לעמל יולד. אתה לא רוצה עמל של תורה, אתה לא מאמין בי, נכון? אתה מאמין בכוחי, תעבוד, שתי עבודות. למה לא? יעבוד כבודו. כל ההבדל בין בעל ביטחון גדול לבעל ביטחון קטן, זה רק בעשייה בפועל. כמה עליו להשתדל. אבל גם אחד שהוא מקלה הדעת וחושב שבלי שהוא ישתדל לא יהיה לו עבודה, אוי ואי ואי. אדם בידיעה חייב לדעת שהכל מהקדוש ברוך הוא. וההשתדלות לא פועלת כלום. לא מעלה ולא מורידה. והוא רק מקיים כללה. בזיעת אפיך תאכל לחם. אבל לגבי התוצאות אין שום הבדל. כלומר, גם בעל מדרגה פחותה במידת הביטחון, גם שיעשה את מרב ההשתדלות, בידיעה עליו לדעת שהישועה לא מגיעה מההשתדלות. הוא צריך לעבוד, אך לא עבודה מביאה פרנסה, אלא הקדוש ברוך הוא הזן את העולם כולו. מה לעשות? אין לו דרגת ביטחון, יש לו גזרה לעבוד. אבל בין העבודה לבין הפרנסה אין שום קשר. אין שום קשר. נהג מונית יכול להסתובב שעות ולא למצוא אחד שרוצה לנסוע. ויש אחד מתנפלים עליו כל הזמן. ויש חנות קטנה מרוויחה יותר מסופר. יש אחד שאומרים, ככה אומרים, יש לו ברכה, זה יש לו ברכה.
למה אתה אומר יש לו ברכה? תגיד, יש לו הרבה עבודה. מבינים שזה ברכה. מה פתאום הוא כן והוא לא? שתי החנויות דומות. אפילו אני לא יודע מה עוד יש את נווה שאנן שם, שהיה איפה שהיו מוכרים חוץ מכבודכם נעליים שם בתל אביב. היו חנויות, אני זוכר כשהייתי צעיר, אחד מול השני, מלא מלא מלא, רק נעליים. וחלק לא נכנסים אליהם, וחלק כל הזמן נכנסים אליהם. איך זה? לא עבודה מביאה את הפרנסה. הקדוש ברוך הוא מביא את הפרנסה. התוצאות הן רק מהקדוש ברוך הוא. אז נחזור על הדוגמה שהבאנו בדרשה הקודמת, שאין קשר בין ההשתדלות והתוצאות. הבעל שם טוב לפני שהתפרסם היה עני ואביון. כל ימות השבוע הוא הסתדר איכשהו. הסתפק במועט, במינימום. בשבת לא הייתה לו ברירה. היה הולך לנדיבים שיתנו לו כסף לקנות צורכי שבת, לכבד את השבת. פעם ביום שישי הגיע לבית של עשיר. היהודי ישב מרווח על כורסה, עישן סיגר. הבעל שם טוב ניגש לחלון, דפק דפיקה קלה והלך. העשיר שמע את הדפיקה, קם מהכורסה, ניגש לחלון, פתח, לא רואה אף אחד. מה זה? מי דופק ובורח? מה קרה? הוציא את הראש החוצה ורואה יהודי מהלך לו, מתרחק מביתו. ונראה לו כמו הבעל שם טוב. רץ אחריו, רבי, אתה דפקת קודם בחלון? כן. מה רצית? ערב שבת היום. צריך לקנות משהו לשבת. דפקתי על החלון. אולי תסכימו לעזור לי. נו, ולמה לא חיכית? פשוט מאוד. עשיתי חובת השתדלות. דפקתי על החלון שלך וזה מספיק. לא צריך גם לחכות. בשביל שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, אני לא צריך לחכות. ובאמת, העשיר רץ אחריו, והביא לו סכום כסף לכבוד שבת. יש אחד רודף אחרי הפרנסה, ויש אחד, הפרנסה רודפת אחריו. לא ההשתדלות עושה את הפרנסה. יוסף הצדיק היה במדרגה גבוהה מאוד של ביטחון. הוא לא היה צריך לנקוט אפילו בפעולה קטנה משר המשקים שיזכיר אותו. וזה שאומר המדרש, אשרי הגבר אשר שם אדוני מבטחו, זה יוסף. זה היה המצב שלו, זאת הייתה הדרגה שלו, שהוא היה בוטח בשם. אבל כיוון שהוא פנה בתביעה שיזכור אותו שר המשקיעים, יש עליו תביעה. אצל אדם רגיל ודאי שזה חובת ההשתדלות. מי לא רוצה להוציא את עצמו ממאסר? אתם רואים את הסוגיה עכשיו עם החטופים. כולם רוצים שישתחררו, כן ככה, לא ככה, אבל רוצים שישתחררו. באיזה תנאים? אתם רואים, מוותרים על זה, מסכנים חיילים עכשיו, מסכנים את האזרחים אחר כך שהם יחזרו עוד פעם לרצוח. אבל להשתחרר עושים השתדלות. אז מה, יוסף מנוע מלהשתדל? אבל בדרגת הביטחון שלו, שהפסוק אומר עליו, אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו, זה יוסף. עליו נאמר. אתה לא צריך.
קץ שם לחושך. גם אם אדם נכנס לשבי, יש קץ לחושך. בשעה שנכנס אדם לחולי, יש מלאכים ממונים להכניס לו את החולי, ויש מלאכים ממונים להוציא ממנו את החולי. ונקבע להם טיימינג. מתי? אותו דבר, כל דבר שקורה לאדם. מצב של עוני עד זמן מסוים, מצב של עושר עד זמן מסוים. כל דבר. יש טיימינג. זה הכל ביד השם. אדם שבוטח לא דואג. בכלל. השם מסתכל עליו יותר ממה שהוא מסתכל על עצמו. השם משגיח יותר טוב מ1,000 אמהות רחמניות. יש הורים רחמנים, שוכחים את הילד באוטו והוא מת. יש לו שמות לב, והשמיכה חנקה אותו. יש כאלה שהאכילו אותו יותר מדי וגם כן מת. יש כאלה שהאכילו מאכלים יותר מדי מתוקים, והכניסו לו מחלות בגוף. וזה רחמניות. בורא עולם הוא רחמן, מקור הרחמים, ואם יש לנו טיפה רחמים, זה ממנו. בלי זה, מי היה מגדל ילדים? כמה טרחה. מקימים אותך באמצע הלילה, לא מתחשבים, לא מסתכלים על השעון. בלי הפסקה. עושים מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, איפה שהם רוצים. מי יכול לסבול דבר כזה? מי צריך את זה בכלל? השם נטע בהורים רחמים, אחרת אטרף. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו יותר ממה שאנחנו על עצמנו. אז לא צריך לדאוג בכלל, אבל צריך להיות בעל מדרגה של ביטחון. בלי ביטחון, אז אתה כל הזמן דואג אתה לעצמך. ולא כל מה שאתה דואג לעצמך זה טוב בשבילך. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים ולברך ולהשלים 100 ברכות בכל יום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מהו הביטחון האמיתי שנדרש מהאדם? כותב רבנו בחייה בכד הקמח, ומפני שהביטחון הוא עיקר גדול מעיקרי התורה, מצינו שהתורה מיוסדת עליו, והתורה נקראת ביטחון. הגאון מווילנה, זכר צדיק לברכה, בביאור על ספר משלי כותב, זה מה שנאמר בגמרא, בא חבקוק ועמידן על אחת, שנאמר וצדיק באמונתו יחיה. אבן הבוחן, אם אדם צדיק או לא, זה מידת האמונה שיש בו. ועוד מביא הגאון, התורה פותחת באות בית, כדי לומר לאדם, היסוד הראשוני והבסיס לקיום כל התורה זה בית, ביטחון. האותיות הראשונות, א', ב', ג', ד', ה'. תוציאו את הבית, את הביטחון, מה נשאר? דאגה. דאגה. בדאגה אין בית.
אין ביטחון, יש דאגה. לכן אומר הגאון, התורה פותחת באות ב' בראשית, כדי לומר לאדם, יסוד ראשוני, בבסיס לקיום כל התורה, זה ביטחון בשם. הפסוק במשלי, כ"א כ"ב, עיר גיבורים עלה חכם, ביורד עוז מבטחה. מבאר ילקוט המחירי, עיר גיבורים זה השמיים. עלה חכם זה משה רבנו. ויורד עוז מבטחה זו התורה הקדושה, כי התורה נקראת בשם ביטחון. למלאכים היה מבטח כל זמן שהתורה הייתה אצלם. והוא הוריד את עוז מבטחה מעיר הגיבורים, מעיר של המלאכים בעולם העליון בשמיים. בתפילת 18 אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. כולנו בוטחים במשהו, אבל הרוב בוטחים בהבלים. יש אחד בוטח במדינה. ראיתם איך אפשר לסמוך עליה ולבטוח על אמן ועל 8200 ועל הקבינט ועל השב"כ ועל ראש הממשלה ביטחוני ועל מי לא, וואי וואי וואי, אפילו על בן גביר אפשר לבטוח שהוא ימגר ממש את הכל, ובפרט אצל הערבים וכו'. קוראים לזה פקה פקה. אבל יש כאלה בוטחים במדינה, שתגן עליהם מכל צר ואויב. ויש בוטחים בממשלה, שהיא תלך ביושר ובתקינות והכל. יש אפילו מאמינים בבגץ. איי איי איי. יש מאמינים בלוטו. כל מיני מאמינים ובוטחים יש מכל סוגי, יש אנשים בוטחים במספר קבוע. 40 שנה הוא לוקח אותו מספר בפיס, והוא רק מפסיד. אבל הוא אומר פעם אחת זה חייב לבוא. כן. אולי למישהו אחר, לא לך. הרבה אמונות של הבל מסתובבות בעולם, הרבה ביטחון אבל בלי בסיס, וההפסדים גדולים. יש גם אנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא, אבל הם בוטחים ואינם בוטחים. כשמגיע הניסיון הם נופלים שדודים, ומאבדים את העולם הזה והעולם הבא. נו, אז אנחנו צריכים להתחזק ולייצב את הביטחון אצלנו. עכשיו בואו תשמעו כמה זה קשה להיות בוטח, זה לא כל כך קל. אנחנו מדברים, זה מסתדר בראש זה מסתדר, אבל כשמגיעים למציאות זה כבר לא מסתדר. הקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבנו בסנה, והורה לו לך תגאל את ישראל. משה רבנו חושש, אני אבוא לעם ישראל ואני אספר להם שהקדוש ברוך הוא שלח אותי לגאול אותם. הם לא יאמינו לי, והם לא יאמינו לי, והם יטענו שאני בודד דברים. אם היה בא מישהו עכשיו ואומר לכם שלום, עכשיו שלח אותי הקדוש ברוך הוא ואמר שאני אגאל אתכם. אחד שלח לי לפני כמה ימים שהוא רוצה לפגש איתי. אני יודע שנפגשת עם הרבה משיחים לפניי, אבל אני האמיתי. היה פה אפילו משיח שרקדתי איתו, שיהיה לי תמונה. בקיצור, הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו, ומשה רבנו יודע, עם ישראל זה לא, הם לא מאמינים כל כך מהר. אז הוא אומר לו, תשמע, תגידו שאני בודה מליבי.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש לי קוד שתגיד להם, ברגע שתגיד אותו הם ידעו שזה אתה. עליך לומר פקוד פקדתי. ויש להם מסורת עתיקה בידם, מי שיבוא עם הקוד הזה פקוד פקדתי הוא הגואל. אצל משה רבנו זה טוב, אם יש מסורת אז כל אחד יכול להגיד את זה, אבל הוא היה ערל שפתיים והוא לא יכול להגיד פי, ולמרות זאת הוא אמר. זה היה סימן. שוב אמר משה רבנו, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי כי יאמרו לא נראה אליך אדוני. אז השם נתן לו אותות. תשליך את המטה, תהפוך אותו לנחש. תאחוז בזנב הנחש, יחזור להיות מטה. תכניס את היד לחק, תהיה מצורעת. תכניס שוב פעם, תרפא. ואם לא יאמינו בני ישראל גם לאותות האלה, תלך למים של היאור ותהפוך אותם לדם. טוב, משה רבנו הולך, מקבל את השליחות, בא אל עם ישראל למצרים, פונה ליהודים, ואומר להם שהוא נשלח לגאול אותם. כפי שהוא צפה, תענוג נגדו, מי אמר שאתה גואל? אמר יש לי קוד, פקוד פקדתי. אף אחד לא ידע אם זה בדיוק הקוד הנכון, חוץ מאישה אחת, סרח בת אשר. הלכו אליה, סיפרו לה שהגיע אדם אחד, והוא טוען שהוא הגואל. והקוד שבידו פקוד פקדתי. אז היא אישרה להם ואמרה זה הקוד. זה סימן שהוא הגואל. אבל לא מספיק, הם רוצים לראות גם אותות. ואחרי שהוא עשה להם את האותות על ידי אהרון, ויאמן העם וישמעו כי פקד אדוני את בני ישראל וכי ראה את עוניים ויקדו וישתחוו. משה ואהרון אספו את כל זקני ישראל על פי ציווי של הקדוש ברוך הוא. יצאו כולם יחד אל פרעה לומר לו שלח את עמי. כשהגיעו אל פרעה נותרו רק משה ואהרון. ככתוב ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה. ואיפה זקנים? אמרו רבותינו הלכו עמהן הזקנים והיו מגנבים את עצמן ונשמתין אחד אחד, שניים שניים, והלכו להם. כיוון שהגיעו לפלטרין של פרעה לא נמצא כבר אחד. ברחו כולם. אבל התאמת לכם שהוא הגואל, ושהשם שלח אותו בשביל לגאול אתכם, והראו לכם אותות ומופתים, ואתם יודעים שהוא הגואל, אז למה אתם בורחים? מה, 70 זקנים לא היו מאמינים? כן, הם היו מאמינים, אבל יש סכונס נפושס, סכנת נפשות. איך ניכנס לארמון של פרעה? שאלו אותו את משה, איך אתה מעז לבוא לארמון? הרי יש שם דובים באריות בכניסה. אמר להם הקדוש ברוך הוא ציווה עליי ללכת, לכן אני הולך. בלי חישובים, יש דובים, יש אריות. אמר לי ללכת, אני הולך. אמרו לו, אבל כל מי שנכנס בלי רשות לא נשאר ממנו זכר. אמר להם, קיבלתי הוראה, אני הולך. הזקנים לא הלכו. אז מה זה שכתוב ויאמן העם? עד הדובים. האמונה לא החזיקה מעמד כשהגיעו לסכנות בפתח הארמון. שמעתם מדברים על הזקנים בדור של משה רבנו. זה לא אנשים פשוטים.
ועם כל האמונה, ואחרי ההוכחות שהוא הגואל, וברור להם, באותות ומופתים, ומקדם, וראו, והולכים לגאול את עם ישראל, ולומר בשם השם, שלח את עמי ויעבדוני. היסטורי, היסטורי. כולם בורחים. מאמינים, כתוב ויאמן העם, עד הדובים. כך היה גם בהמשך. אחרי שיצאו ישראל ממצרים, הקדוש ברוך הוא מורה למשה רבנו, לפני בעל צפון נכחו תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. וחיזקתי את לב פרעה, ברדף אחריהם, ויקבדה בפרעה ובכל חילו, וידעו מצרים כי אני אדוני. משה רבנו מתבקש להחזיר את העם אחורה, לעשות פרסה, כדי שפרעה יחשוב שהם איבדו את הדרך, וירדוף אחריהם, כדי שיקבל את העונש המושלם, לגרור אותו לים סוף. והתורה מעידה על בני ישראל, ויעשו כן. אומר להם משה, חוזרים בחזרה לכיוון מצרים. לא שואלים שאלות. ויעשו כן. מדובר על מיליונים, עם ילדים, עם הכל, במדבר שממה. מילא יוצאים, בסדר, זה גם אמונה עצומה. ללכת במדבר בלי כלום, בלי הבטחה, בלי הכנסה, בלי שום דבר. עכשיו הוא אומר לחזור בחזרה. מה זה? יוצאים מיליונים, שומעים בקולו, אף אחד לא מערער ולא רוטן. הם לא שואלים, משה רבנו, מה אתה עושה? זה לא הכיוון. סוף סוף זכינו לצאת ממצרים, עכשיו אתה מחזיר אותנו. אומר רש"י, ויעשו כן, להגיד שבחן ששמעו לכל משה, ולא אמרו, האח נתקרב אל רודפנו, אנו צריכים לברוח, אלא אמרו, אין לנו אלא דברי בן עמרם. אנחנו הולכים אחרי בן עמרם, מה שהוא אומר, אנחנו עושים. יפה או לא יפה? יפה מאוד. כמה זמן זה החזיק? 5 פסוקים. פרעה מתקרב אליהם עם 600 רכב בחור. ובני ישראל רואים את המצרים, נוסעים אחריהם, ממהרים אל משה, ומה אומרים? המבילי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? וואי! באים אליו בתרעומת. מה אתה עושה? בשביל מה הוצאת אותנו? למות במדבר? חסר בית קברות במצרים? למה הוצאת אותנו? לפני 5 פסוקים הם אמרו, אין לנו אלא דברי בן עמרם. עכשיו הם זועקים, מה אתה עושה? כן, כשאמרנו דברי בן עמרם, זה היה בלי סוסים, בלי רכב. אבל עכשיו בא רכב פרעה על סוסים, וזה טנקים של פעם, וואי! זה לא דיברנו. אמונה וביטחון יש לנו, אבל עד הניסיון. כשאתה רואה מולך טנקים וזה ופה ושם, זהו. אז זה לא קל להיות בוטח, אפשר לדבר אמונה, הכתוב יכול להעיד שאתה מאמין, אתה הולך אחריו, אתה לא שואל שאלות, עד שאתה עומד בניסיון. שם המבחן. החזון איש זכר צדיק לברכה בספרו אמונה וביטחון פרק ב'.
הוא אומר נקל להיות בוטח בשעה שאין עיקר התפקיד של הביטחון. אך מה קשה להיות בוטח בשעת תפקידו באמת? כל זמן שאתה לא נדרש לעמוד בניסיון, אין בעיה להיות בוטח. המבחן מתחיל בשעת הניסיון. קל לשגר בפה ובשפתיים ביטחון, אבל להלכה ולא למעשה. לדבר, יש גם דרשנים, מדברים ביטחון, שער הביטחון, רבנו בחיה, חובת הלבבות והכל. ואחר כך יכולים למכור יהודים חופשי חופשי, כמו יגעל. איי איי איי. מתענגים על דמיונות מזהירים ומשמחים, ומרוב הימים מטעים את עצמם ואת אחרים. אמנם יכול להיות שהוא עלה על בני גילו במידת הביטחון, אבל לאמיתו של דבר, המידה הזאת רק נותנת לו חלומות נעימים על עתיד כמוס. חולם, חי בדמיונות. יש גם אנשים שהם זמרי ביטחון. הם נותנים עצות לתפארת לכל מי שצריך חיזוק בענייני ביטחון. ממש זמרים. אחד בא אליו ואומר לו שיש לו קשיים בפרנסה, מיד מחזק אותו בביטחון. מה קרה לך רבי יוסף? מה אתה בלחץ? הקדוש ברוך הוא זנו מפרנס מקרני ראמים עד ביצי כינים. אתה יודע מה? בגלל שאתה חושש אני אתן לך סגולה לפרנסה, קח קמיה של בבא במבה ותיקח גם 2 עלי ערבה ואין לך מה לדאוג יותר. הוא לא דואג, למה? יש לו סופרמרקט, יש לו קופאיות, יש לו תזרים מזומנים מצוין. הוא לא צריך עלי ערבה שלו שענה רבה. אבל כשיום אחד הוא מוצא שלט ברחוב הסמוך, כאן עומד להיפתח סופרמרקט, הדופק שלו מתחיל להשתולל, הוא נהיה עצבני ולחוץ. מה, אין לו מקום אחר? למה הוא פותח פה מולי? אז החבר שלו רבי יוסף אומר לו, אני לא מבין מה קרה, למה אתה לחוץ? הקדוש ברוך הוא מפרנס מקרני ראמים עד ביצי כינים. נשאר לי פה מערבות שנתת, אני אתן לך עוד ערבה, הנה קח. אז הוא אומר לו, לך תדביק את הערבה בחלון של השני. זמרי הביטחון אין להם ביטחון. כשמגיע הניסיון, כל השירה והזמר, הכל נעלם. זאת אומרת, בשביל להיות בוטח צריך באמת, באמת. יש גם גנבים עם ביטחון. גנב מתכנן לעלות לדירה של זקנה בקומה 3, דרך המרזב. לפני כן, הוא נושא תפילה לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אתה זן מקרני ראמים עד ביצי כינים, ואני צריך 3,000 ש"ח למחר. אחרת לא יהיה לי מה לתת אוכל לילדים. ראיתי שהזקנה הזאת הוציאה 3,000 שקל מהבנק. קצבת ביטוח לאומי. בבקשה ריבונו של עולם, שהיא תיקח כדורי שינה, ושלא תתעורר לי באמצע. כי אם היא תתעורר אני אצטרך לטפל בה, וזה עלול להיות לה מסוכן, וגם לסבך אותי. לכן בבקשה תדאג שהיא תישן טוב, ובזמן שאני יורד גם תשמור שהשוטרים לא יטיילו למטה.
עולה הגנב דרך המרזב, גונב את הארנק. רגע, אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא זן מקרני ראמים ועד ביצי קינים, אז למה אתה גנב? מה זאת אומרת למה אני גנב? צריך לעשות השתדלות. מה זה? אז איך יגיע אליי הכסף? צריך לעשות השתדלות. איי איי איי. פעם היה גנב, שגנב למרות שהיה שם שומר. אז אחרי זה תפסו אותו. והשומר אמר לו, אתה לא מתבייש לגנוב? אז אומר לו, אתה לא מתבייש לא לשמור? אני עשיתי מה שהמקצוע שלי מחייב, גנבתי, הצלחתי. אתה לא הצלחת לקיים את המקצוע שלך לשמור. אתם שומעים? זה בעלי ביטחון. אם אתה בוטח בשם באמת, למה אתה מעגל פינות? למה אתה לוקח ריבית? למה העין שלך צרה בשביל אחרים? למה? עכשיו תשמעו שתי דמויות מפורסמות מהמקורות. תראו מה ההבדל ביניהם, לא יאומן כי יסופר. הקדוש ברוך הוא מינה את שאול למלך. וזמן מה לאחר מכן מגיעים הפלישתים להילחם בישראל. שמואל א' י"ג ה' ופלישתים נאספו להילחם עם ישראל 30,000 רכב ו6,000 פרשים ועם כחול אשר על שפת הים. בהלה גדולה שררה במחנה ישראל, רבים נמלטו ומצאו להם מקומות מחבו, והתחבאו העם במערות ובחבחים, זה מצודות, ובסלעים ובצריחים ובבורות. שאול המלך מנסה לארגן צבא, התאספו סביבו 3,000 חיילים שיצאו יחד עמו, כשהנשק היחיד תהילים. שמואל הנביא הורה לשאול לא להתחיל בקרב עד אשר יגיע שמואל ויקריב קורבן. לא להתחיל בקרב עד שאני אגיע להקריב קורבן, אומר שמואל הנביא. שאול המתין יום ביומיים, ושמואל הנביא לא מגיע. הפלישתים מזרימים כוחות, 3 ימים, 4 ו5, הפלישתים ממשיכים לחזק את הכוחות. ולעומת זאת הצבא של שאול הולך וקטן. הפחד משתלט על אנשיו ורבים נמלטים. ביום השביעי מתוך 3,000 נותרו רק 600 איש מול צבא אדיר, 30,000 רכב, 6,000 פרשים בעם כחול אשר על שפת הים. שאול חושש, אם הוא יחכה עוד יום אחד יישאר לבדו. מה הוא עושה? מבקש שיביאו לו עולה ושלמים ומקריב את הקורבן. ברגע שהוא הקריב את הקורבן הגיע שמואל הנביא. מה התרחש אחר כך? ויאמר שמואל, מה עשית? ויאמר שאול, כי ראיתי כי נפץ העם מעלי ואתה לא באת למועד הימים, ופלישתים נאספים מחמש, ואומר עתה ירדו פלישתים אליי הגלגל ופני אדוני לא חיליתי.
והתאפק, ועליה עולה. לא רציתי להקריב טרם בואכה, אבל ראיתי שאני עומד להישאר לבד מול מיליונים פלישתים. לא הייתה לי ברירה. מה עונה לו הנביא? נסכלת. עשית מעשה סכלות. לא שמרת את מצוות אדוני אלוהיך אשר ציווך. כי עתה הכין אדוני את ממלכתך לישראל עד עולם. אם לא היית נסכל, הייתה ממלכתך עד עולם. יש אומרים עד היובל, 50 שנה וכו'. הפסיד את המלכות. מה הייתם עושים אתם? יש לכם 3,000 מול מיליונים, והם מתמעטים ובורחים לכם, ואתם נשארים לבד, והזמן עובר, ועבר שבוע, ומה עושים? אז הוא עשה. לעומתו, דוד המלך עמד איתן באמונתו בביטחונו בשם, וזכה שתתקיים המלוכה בידיו. איך? זה לשון המדרש בתהילים, מזמור כ"ז. וכן אתה מוצא, בשעה שבא שמואל למשוח את דוד, והיו מלאכי השרת מקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, ריבונו של עולם, מפני מה אתה נוטל מלכות משאול ונותנה לדוד? שאול היה אדם עצום, אדם ענק. בן שנה שאול במלכותו. הוא היה כמו מי שלא חטא מעולם. אמר להם, אני אראה לכם מה בין שאול לדוד. שאול הלך ושאל באורים ותומים, וכיוון שראה שבאו על הפלישתים, אמר לכהן אסוף ידיך. לא, אל תשאל. ולא המתין עד שיגמור את הדבר. אבל דוד בשעה שראה את הפלישתים באים עליו בעמק רפאים, מיד התחיל לשאול באורים ותומים, כאן נאמר בשמואל בית ה', ויוסיפו עוד פלישתים לעלות, וינטשו בעמק רפאים, וישאל דוד באדוני, ויאמר, לא תעלה הסבל אל אחריהם, אין לך רשות לפשוט יד בהן, אפילו אם יהיו קרבין אצלך, עד שתראה ראשי האילנות מנענעין, שנאמר בדברי הימים א' י"ד ט"ו, ויהי כשומעך את כל הצעדה בראשיה בחיים. בחיים זה עצי תותים. כשאתה תשמע שהם מתנענעים, אז אתה יכול לפתוח במלחמה. ממשיך המדרש, הוא אומר, כיוון שבאו פלישתים, היו ישראל רואים אותן. זאת אומרת, אין מרחק גדול. ולא היו רחוקים מהן אפילו 4 אמות. שמעת? מרחק 2 מטר. הם עומדים מולך. אתה נושם את הנשימות שלהם. אמרו ישראל לדוד, למה אנחנו עומדים? אמר להם, נצטוויתי מן השמיים שלא לפשוט יד בהם, עד שנראה ראשי האילנות מנענעין. ואם נפשוט יד בהן, מיד אנו מתים. ואם לא נפשוט יד מהן, מיד הורגין אותנו. ומוטב שנמות צדיקים ולא נמות חייבים. אומר, בשני המקרים אנחנו עלולים למות. אם נפתח במלחמה נגד רצון השם, נמות. אם לא נפתח, אז הם יתקפו אותנו, הם לא נצטוו באורים ותומים.
אתה נצטוות, לא הם. אז גם נמות, אבל לפחות נמות צדיקים. ככה הוא אומר. אלא אני ואתם נתלה עינינו לקדוש ברוך הוא, מיד נדדו כל האילנות, ומיד פשטו בהם, שנאמר ויעש דוד כן כאשר ציווהו אדוני, ויח את הפלישתים. זאת אומרת, לא היה פה גורם של הפתעה וכולי, מרחק 2 מטר. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, ראו מה בין דוד לשאול. מי גרם לדוד שניצל? דברו של הקדוש ברוך הוא שקיים והעיר לו. לכך היה אומר, נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. אתם שומעים? מה הנר שהולך לפני דוד? דבריך. מה שהשם אומר אני עושה. על שאול המלך נאמר בן שנה שאול במולכו. דרשו על כך חכמים זיכרונם לברכה ביום הכ"ב. כבן שנה שלא טעם טעם חטא. אבל מאחר שלא עמד בניסיון, ובעת שניצב כמעט לבדו מול הפלישתים, לא עמדה לו אמונתו, והקריב את הקורבן לפני בו הנביא, אמר לו שמואל, ועתה ממלכתך לא תקום, כי לא שמרת את אשר ציווך השם. דוד המלך לא סר מדבר השם, אף כאשר היו הפלישתים קרובים אליו, מחמת ביטחונו בשם, ניצל וניצלו אנשיו, וזכה שתי המלכות בידיו עד סוף כל הדורות. וכך כותב רבנו בחייה בכד הקמח ערך ביטחון, אליך זעקו ונמלטו. למה? כי בך בטחו ולא בושו. מי זוכה להינצל מכל צרה? מי שבוטח בשם, השם מצילו, ובוטח בשם חסד יסובבנו. ולמדונו ריבותינו יסוד גדול בביטחון בקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים את זה ולא שמים לב, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. יהי חסדך אדוני עלינו, איך? כאשר ייחלנו לך. כמה שאתה סומך עליו, ככה אתה נשמח. יהי חסדך אדוני עלינו, איך? כאשר ייחלנו לך. כמה שאתה מייחל לו, ככה הקדוש ברוך הוא יתחסד איתך. השם משפיע שפע, חסד וטובות בהתאם למה שאתה סומך ובוטח עליו. בספר יחי ראובן מביא חידוש נפלא שחידש הגאון רבי אל אלופיאן, זכר צדיק ברכה. בפרשות המן כתוב, זה הדבר אשר ציווה השם, לקטו ממנו איש לפי אוכלו, עומר לגולגולת, מספר נפשותיכם, איש לאשר באהלו תיקחו. אחרי כן מופיע ציווי, איש אל יותר ממנו עד בוקר. ואחר כך כתוב, ולא שמעו אל משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירום תולעים, ויבאש, ויקצוף עליהם משה. מי זה האנשים האלה? דתן ואבירם, שני רשעים, שתמיד יצאו חוצץ נגד משה רבנו, לא שמעו לו. מה היה החשבון שלהם להותיר מן המן למחר? הם אמרו, מי יודע מה יהיה מחר? מה נאכל מחר? אם מחר לא ירד מן, מה שבטוח בטוח,
נאכל היום מחצית מהעומר שלקטנו, ואת המחצית על כל מקרה שאם מחר לא יהיה לנו את החצי למחר, ליתר ביטחון. קשה לדמיין את המצב הזה. פתאום אומר להם משה רבנו, תשמעו, כל אחד ייקח עומר ולא יותר, ואם אתם תניחו מזה למחר זה ירום תולעים, לא להשאיר למחר. עכשיו ניסיון גדול, קשה. אתה קם בבוקר, פותח את הפריג'דר, אין כלום. ללכת למכולת, אין מכולת. סופרמרקט, אין סופרמרקט, אין כלום. אתה במדבר, חול, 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 חול. אז היום ירד, ואתה אספת, ואתה לא יודע מה יהיה מחר. דתן ואבירם חששו, מה יקרה מחר אם לא יהיה אוכל? אז השאירו חצי מהכמות. איי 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 איי, מה קרה? אומר הפסוק, וילקטו אותו בבוקר, איש כפי אוכלו. מה פירוש? עוד פעם. וילקטו אותו בבוקר, איש לפי אוכלו. מה כתוב? כמה אכלתם אתמול? חצי עומר? מכאן ולהבא תקבלו רק חצי עומר. כפי אוכלו. לא האמנת שמחר יהיה עוד פעם. החלטת לשמור למחר. כמה אכלת אתמול? חצי. מהיום רק חצי תקבל. יותר מזה ירום תולעים. זאת אומרת, בן אדם שלא בוטח בשם ולא סומך עליו, השם אומר לו, לפי מה שאתה עושה ככה יהיה. אתה לא מאמין, אתה לא בוטח בי שאני זן ומפרנס את הכל. למרות שאתה אומר את זה ברכת המזון, ולמרות שאתה אומר פסוקים, תכלס עד הדובים, עד הסוסים. זהו. אז זה הבעיה. אדם תוקע את עצמו. הוא תוקע את עצמו. יהיה חסדך אדוני עלינו, כאשר יחלנו לך. אני לא מייחל לך, אני מייחל לעבודה שלי, אני סומך על העבודה שלי, אומר תסמוך על העבודה שלך, תסתדר עם שלך. אחרי הדברים הנפלאים האלה במן, לומדים מוסר השכל גדול לכל החיים. לא העדיף המרבה, והממעיט לא החסיר. המן שירד כל יום היה בשפע עצום. 60 אמות על כל המחנה. אפשר היה לזון בזה את עם ישראל 2000 שנה, בכמות שירדה כל יום. מגיע בן אדם, רואה שפע כזה גדול, אומר אמנם יש לי 10 נפשות בבית, ומגיע לי 10 עומרים, אבל לא חבל על מה שישאר. זה אוכל לחם אבירים שמלאכי השרת אוכלים, טועמים בו כל הטעמים, לא חבל לאבד, בל תשחית, בל תשחית. מה עושה? לוקח שק גדול ומכניס 50 עומרים, לא 10. צועד הביתה, אומר היום הבאתי לכם 5 סופגניות, לא אחת לכל אחד, 5 עומרים. פותח את השק, ופתאום הוא רואה שנעלמו לו 40. יש רק 10. עומר לגולגולת, לא יותר. יהודי אחר אומר, מה אני צריך לעבוד קשה, סחוב 10 עומרים ל10 נפשות. לוקח שקית ניילון, אלה ששמים סנדוויצ'ים לילדים בבוקר, מכניס קצת מהמן, מגיע לבית, אשתו צועקת, מה הבאת? זה לא יספיק. כולם בוכים הילדים.
והוא פותח את השקית, ואומר, מוישלה, הנה עומר, ינקלה, הנה עומר, חצקלה, הנה עומר, אברהימלה, הנה עומר, ליאלה, הנה עומר, ויוצא לכולם עומר מהשקית הקטנה. מה לומדים מזה? העושר לא מגיע דווקא למי שחושב שהוא חוטף את העולם. לא העדיף המרבה. לקחת יותר, לא העדפת. וגם לא יימנע ממי שלא חוטף את העולם. אדם שמקדיש את רוב זמנו ללימוד תורה על חשבון עבודה, הממעיט לא יחסיר. מי שממעיט בעבודה לא יהיה לו חסר. הפרנסה תלויה רק בברכת השם. אז מה מוטל עלינו? השלך על השם יהבך והוא יכלכלך. עלינו רק לעשות השתדלות ולפתוח בשם שהוא זן ומפרנס אותנו בחן, בחסד וברחמים. נגיד אדם נפלט מאונייה והוא הצליח לקחת איתו סירה מתנפחת באמצע האוקיינוס. האונייה טבעה והוא עם הסירה נשאר לבד. הוא שוכב עכשיו בסירה. הים ענק, אוקיינוס. 100 קילומטרים ממנו לחוף. מה אתם אומרים? שהוא יתאמץ עם משוטים להגיע מהר, או לשכב ולסמוך על הקדוש ברוך הוא? מה היית עושה? מה? השתדלות, אתה רק תתעייף, אתה יכול לעבור 100 קילומטרים, איך תגיע 100 קילומטרים? אחרי 1-2 קילומטר אתה תתעייף, הידיים שלך יבלות, בכתפיים שלך שמוטות. איך תגיע? איך תגיע? אין מה לעשות, רק לשכב ולהתפלל. מי שהפיל אותך מהאונייה עם סירה, כנראה רוצה שתישאר. כנראה, לא? כנראה, השאר טבעו, אתה נשארת. כנראה שהוא יציל אותך. אבל אם תראה לו שאתה מתאמץ, הוא אומר, טוב, אני אחכה לך עד שתתאמץ, טוב. לא חבל על המאמץ? ישר מהרגע הראשון, להודות לקדוש ברוך הוא, על זה שנשארת בכלל. ואחר כך לבקש ממנו שישלים את משימת ההצלה שלך. אם השם כבר הוציא אותך מהמעיים של אמא שלך, איך הוא זן אותך בפנים בדיוק? עם סנדוויצ'ים? היה לך פה לאכול? אכלת בפנים? 9 חודשים לא אכלת, לא היה לך פה, הכל סגור. אז מאיפה אכלת? מהטבור. מהטבור? מה, זה מקום שדרכו אוכלים? כן, כן. דאגת? דאגת? ביקשת? הכל הסתדר. חתכו לך את הטבור, נפתח הפה ואתה מתחיל עכשיו אתה מתחיל לבקש ועכשיו אתה אוכל דרך הפה. הלכת לעבוד? לא, הקדוש ברוך הוא יצר לך מקור לינוק שתוכל לאכול. עשה לך פתח קטן שלא יצא החלב יותר מדי ולא מעט מדי, בדיוק. לא חם מדי ולא קפוא, וגם בטעם שיתאים לך. לא תעשה ואתה יכול ככה 1, 2, 3 ו4 כמו בתימן, ללכת לתלמוד תורה ולעזור לינוק, אין בעיה. נו, מי דאג לך לזה? לא הקדוש ברוך הוא.
מי דאג לך להורים שיביאו לך אוכל? הקדוש ברוך הוא. אתה גדל ואתה מבקש, תקנה לי, תקנו לי, תקנה לי, תקנו לי, תקנה לי, תקנו לי, עד שקנו לך ארנק, ואז אתה מחליט שאתה צריך לעבוד לבד. טמבל, היית ממשיך וסומך. למה קנית ארנק? בשביל מה אתה צריך ארנק? שהארנק יהיה אצל אבא, ואתה רק תגיד, תקנה לי, תתן לי, תקנה לי, תתן לי, זה הכל. ומי נתן לאבא שלך? אבא שלו. אז אם כבר אתה רוצה להיות עצמאי, תפנה לאבא ישר. אין שכל. אין שכל. טוב, עכשיו אני אלמד אתכם פרק בחובת הלבבות, חשוב מאוד. בזה נסיים. להיום, המשך יהיה ביום שני. בעל חובת הלבבות מונה 10 מעלות, שבהן בעל הביטחון עדיף מבעל אלכימיה. מה זה בעל אלכימיה? בזמנם היו אנשים, כמו שהיום אומרים כימאי, שיכול לשנות כל מיני דברים, שהיו מתחזים שהם יכולים להפוך עופרת לכסף ונחושת לזהב. אם אתה קונה נחושת נגיד שעולה 10 שקלים, ואתה הופך את זה לזהב שזה שווה $10,000, אין עשיר יותר ממך, אין יותר עשיר מבעל אלכימיה. אדם שיכול לקחת כלום ולעשות ממנו שווה ערך עצום, זה אין מקצוע יותר טוב מזה. אז עכשיו בואו נראה מה כתוב. אומר רבנו בחייא, יתרון מנוחת הנפש של הבוטח על בעל אלכימיה. קובע קודם כל רבנו בחייא, שמי שיש לו ביטחון בשם ממש, אחד היתרונות שיש לו על בעל האלכימיה העשיר, שכולם מעריכים אותו, וואו, זה בעל האלכימיה. זה שיש לו קודם כל לבעל הביטחון מנוחת הנפש. ואדם כזה שהוא בוטח באלוקים, הביטחון שלו מפנה את הלב שלו מכל ענייני העולם הזה. הוא מייחד את הלב שלו לעבודת האלוקים. והוא דומה במנוחתו, במנוחת הנפש, ברוחב הלב, במיעוט הדאגה לעניינים של העולם הזה, הוא דומה לבעל האלכימיה. מי זה בעל האלכימיה? שיודע להפוך הכסף לזהב והנחושת והבדיל לכסף על ידי חוכמה ומעשה. כי זה עשיר ולא חסר לו כלום, אז הוא לא מודאג מחיי העולם הזה, וגם הבוטח. אבל לבוטח יש 10 יתרונות על בעל האלכימיה. אפילו אם לא תחשבו על בעל האלכימיה, תחשבו על אדם עשיר, עמיד, הכל, שיש לו את כל האמצעים. בואו תשמעו. קודם כל, בעל האלכימיה צריך דברים מיוחדים כדי לבצע מלאכה. צריך את החומרים. בלעדיהם לא יכול לעשות כלום. והוא לא יכול למצוא אותם בכל עת ובכל זמן. לפעמים יש חוסר. אז זה חיסרון. אמנם אתה בעל אלכימיה, אבל אתה תלוי בחומרים. אם אין את החומרים, הם לא זמינים, אז אתה לא יכול להתעשר ולעשות מה שאתה צריך. לעומתו, מי שבוטח באלוקים, מזונותיו מובטחים לו מכל סיבה מסיבות העולם. הוא לא תלוי לא בחומר ולא בכלום. הוא תלוי רק בקדוש ברוך הוא,
שהוא זן ומפרנס את הכל. ועל זה אמר הכתוב למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אדם לא חי בזכות הלחם, אלא על כל מוצא פי השם. אחד מבעלי המאפיות הגדולות בארץ לא טועם את הלחם בעוגות. למה? יש לו את הסרטן בגרון. אז הוא אוכל עם צינור דרך הגרון, בלי הפה, בלי לטעום, בלי כלום. לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אבל בעל אלכימיה לפעמים לא ישיג בכל מקום ובכל עת את מה שהוא רוצה, ואילו הבוטח בכל מצב ישיג. כמו אליהו עם העורבים. אליהו הולך. מי מביא לו אוכל? עורבים. האכזרים שבעופות. הם מביאים לו אוכל. אז זאת אומרת, זה לא תלוי אם יש מכולת בדרך, אם יש סופר, אם יש עצים, אם יש פירות. לא, זה לא. אם השם גוזר שאתה תחיה, איך הוא יביא לך את האוכל? גם עם עורבים. או עם האישה האלמנה. שהוא הגיע לבית האישה האלמנה הצורפית, ורצה לאכול, והיא אמרה לו, אין לי, רק מעט לחם וקצת שמן, וזה הארוחה האחרונה שלי ושל הילדים. אמר לה, אם תאכילי אותי, יהיה לך עד סוף ימייך. ואז הוא עושה לה את המופת עם השמן, והיא ממלאה קדים והכל, והיא מכרה את זה אחר כך, והיה לה עושר וכו'. או עם עוגת הרצפים בצפחת של המים. הוא הלך 40 יום בלי אכילה, בלי שתייה. וישן תחת רותם אחד וביקש את נפשו למות. ובא אליו מלאך ועורר אותו, ולידו הייתה עוגת רצפים. עוגה שעושים אותה במאפה עם גחלים, וצפחת מים. ואמר לו תשתה זה, והוא יכול ללכת בכוח ההליכה הזאת 40 יום. בדבר עובדיהו מן הנביאים, שאמר ואחביא מנביאי השם 100 איש, 50 איש במערה ואכלכלם לחם ומים. זה למרות הגזרה של איזבל, שהיא רצחה את כל הנביאים, ונשאר עובדיה שהיה אחראי על הבית, והוא החביא 150 בכל מערה, והיה מפרנס אותם, ומאכיל אותם, ואף אחד לא הלשין. אז רואים, 100 תקועים בתוך מערות, והשם שולח להם שליח, קוראים לו עובדיה הנביא, ומביא להם לאכול. אין בעיה, למי שבוטח בשם, יגיע לו הטרף, האוכל, המזון, מכל מקום שבעולם. רבנו סעדיה גאון אומר, אדם שבוטח בשם ב100%, אפילו אם תסגור אותו בחדר ותנעל ותזרוק את המפתח באוקיינוס, יגיע אליו אוכל. שאלו אותו איך יגיע אליו אוכל אם סגרו את החדר ואין מי שיכנס ואין מי שיכניס. אמר כשם שיגיע אליו וייכנס אליו מלאך המוות לקחת אותו, גם מלאך של מזון יכול להגיע אליו. מי ששולח את זה, שולח גם את זה. אבל צריך להיות בעל ביטחון גמור. כתוב הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם, נכון? אבל גם כפירים רשו ורעבו, ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. אריה שהוא מלך החיות ויכול לתפוס בקלות ולצוד לו איזה בעל חי, עם כל זה יכול להיות רש ורעב.
אבל דורשי השם לא יחסרו כל טוב. מה הם דורשים? לא עבודה, לא פרנסה, לא עבודה שנייה, הם דורשים רק את השם. אלה שדורשים את השם לא יחסרו כל טוב. ואומר בתהילים, יראו את אדוני קדושם, כי אין מחסור ליראיו. נו, אז רואים הבדל ראשון בין בעל האלכימיה לבעל הביטחון. הוא יכול להיות שיחסרו לו האמצעים שבעזרתם הוא יעשה שינוי במתכות, ולכן הוא יכול להיות רעב, כי הוא לא יכול לעבוד, אין לו כלים. ולעומתו בעל הביטחון לא יחסר לו מכל סיבה שבעולם. היתרון השני לבעל הביטחון, בעל האלכימיה צריך לעשות מעשים במלאכות, אבל בלעדי זה לא יושלם הרצון שלו. ויכול להיות שמעבודה, מי שעובד בכימיה, אז יש עשן בריחות, וכשעובדים ימים בלילות, יכול להיות שהוא יחלה בגלל הריחות. אבל הבוטח בשם בטוח מכל הפגעים. ליבו בטוח ממצוא הרעות. וכל מה שבא לו מהשם ששון ושמחה. וכל הטרף הראוי לו בא במנוחה והשקט ושלווה. ככתוב בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. בנאות דשא ירביצני. איי איי איי. נשכב על הדשא עם כיסא ככה נפתח, בנאות דשא ירביצני, ועל מי מנוחות ינהלני. מה זה מי מנוחות? מים נחים. אתם ראיתם פעם במעיין מים נחים? הכל צלול. הכל צלול. איזה תענוג להסתכל על זה. מי מנוחות. לא מים גועשים. מה זה מי מנוחות? אדם בוטח הוא גם לא קנאי. הוא לא קנאי. כי הוא בטוח מה שהשם צריך לתת לו, ייתן לו, ויותר מזה הוא לא יקבל. אז מה יש לו לקנא? סוס מגיע למים. מתכופף לשתות, ועושה ברגליים דר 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 דר. ואחרי זה הוא שותה. מה הוא שותה? מים דלוחים. קודם הם היו צלולים, יכול היה לשתות מים נקיים. למה הוא עושה דר דר דר? כי הוא רואה עוד סוס למטה. כשהוא מסתכל במים הוא רואה עוד סוס. מה, יש עוד סוס? כאילו הוא בא גם כן לשתות? לא, הוא לא נותן לו. מה הוא עשה? הרים את העפר. ונהיה מים חרבשים. וזה מה שהוא שותה. ככה זה בני אדם. אבל מי שבוטח בשם, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. דבר שלישי, בעל אלכימיה פוחד שיגלו את הסודות שלו. פוחד, כי אם יגלו, אוי ואבוי, איך הוא עושה את הטריקים ומחליף בין זה, יאסרו אותו. מה זה? אתה לוקח את זה ואתה מוכר כזה? כמו שהיום יש יהלומי מעבדה. שמעתם על זה? יש יהלום שהוא מחצב מהטבע, ועשו עכשיו יהלומים במעבדה, מגדלים אותם סינתטי, והם דומים מאוד מאוד, אבל הם ב-80% פחות בערך מזה, וזה יכול להיות שיוזילו וזה. במעבדה הגיעו למצב שהצליחו להביא אותם למצב שנראים, ממש, אתה לא תבחין שזה של מעבדה, רק מי שמבין. אז אפשר להתעשר מכלום כמו שאומרים, כן?
אבל אם יודעים את הסוד, אז אתה מפסיד את העסק, כאילו, כולם ידעו, כולם יעשו, אז כבר לא תרוויח כמו שהיית קודם. אז תמיד הוא יראה שלא יגלו את הסוד, וגם לא יגלו איך הוא עושה, ויאסרו אותו. אבל מי שבוטח בשם לא פוחד גלות את הסוד. הוא אומר, אני בוטח בשם. לא מפחד גלות לך את הסוד. איך יעשה את זה? בוטח בשם. ואיך השגת את זה? בוטח בשם. לא מפחד גלות את הסוד. בכל מקום אני יכול להגיד לך. אתה יכול להיות גם כמוני, אין לי בעיה. אתה לא לוקח ממני כלום. אתה לא פתחת עסק מולי. זה לא על חשבוני. מה אכפת לי? אני אלמד אותך. למה לא? על זה התפאר דוד המלך שאמר באלוהים בטחתי לא יירא. מה יעשה אדם לי? מה אתה יכול לעשות? תקנה, תיקח לי, תגנוב לי את הסוד. מה תעשה? מה אתה יכול לעשות לי? הביטחון נמצא אצלי. אי אפשר לגעת בו. דבר רביעי. בעל אלכימיה צריך להזמין סחורה. אז לפעמים הוא מזמין הרבה, בשביל שישאר לו, אבל הוא יכול להתתקע. ואז הכסף שוכב, וזה הפסדים. ואין קונים, נגיד יש מלחמה עכשיו, לא קונים. אז זה בעיה. יש הוצאות, אין הכנסות. לפעמים הוא אומר, אני לא אקנה. מתי שזמינו אני אקנה. ואז שמזמינים, אין סחורה. אז רואים שאפילו שאתה יש לך מקצוע מיוחד, אבל אתה תלוי בכל מיני אמצעים שהם לא תלויים בך. ולכן אתה חי כל הזמן בדאגה. יהיה סחורה או לא יהיה סחורה, יקנו או לא יקנו, יתפסו אותך או לא יתפסו אותך. אבל מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, הביטחון שלו בשם שהוא ייתן לו לאכול ואת כל צרכיו ומזונותיו בכל עת, בכל מקום, וזה לא תלוי בשום דבר. כמו שאמרנו, עובר בבטן אמו, דואג לו. אתם רוצים עוד אחד? נראה אם יש לכם ביטחון כמו אפרוח. אפרוח גדל בתוך ביצה. אין פתח. מי מכניס לו מזון? שהוא מתפתח מכלום. פתחתם ביצה לחביתה, נכון? ראיתם משהו? ראיתם אפרוח? לא. ראיתם שם איזה ריקום לבן, נכון? אם תשאיר את הביצה עוד כמה ימים, מזה יתרקם אפרוח, ויתפתח, ויהיה עם נוצות והכל, ביום אחד הוא עושה פק, יבקע את הביצה ויצא החוצה. איך הקדוש ברוך הוא שולח מזון לתוך הביצה? אם הוא יכול לשלוח מזון לתוך הביצה שיגדל אפרוח, אין שום מקום להיכנס. אז הוא יודע לעשות את זה אפילו במקום סגור, רק כמו שאמרנו קודם. אתה במקום פתוח שיש פירות ועצים והכל ולחם ומאפיות, מה אתה דואג? מה אתה דואג? אם אתה בוטח, מה אתה דואג? כתוב, לא ירעיב אדוני נפש צדיק. נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. הכפירים רשו ורעבו ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. אתם רואים עופות באוויר, יש להם אוכל שם למעלה? לא, אבל הקדוש ברוך הוא נותן להם והם יש יורדים שכה למים ותופסים דג ועולים וזה ופה ושם. אז זאת אומרת אנחנו רואים שיש יתרונות לבעל הביטחון אפילו מהמקצוע הכי מבוקש שיכול להיות של בעל האלכימיה. עוד דבר חמישי, בעל האלכימיה נמצא תמיד בפחד.
למה? אמרנו פוחד מאנשים שיגלו שהוא עוסק בזה, שיגלו את הסוד, שיגנבו לו את החומרים, אבל מי שבוטח הוא לא מפחד, ואדרבה, יראים ממנו גדולים ונכבדים מבני האדם, ואפילו חיות ואבנים מבקשים את רצונו, כמו שהאבנים רבו שיעקב אבינו ישים מרעשותיו. במזמור יושב בסתר עליון, עד אחריתו, תקראו ותבינו את זה. וכתוב באיוב י"ט, בשש צרות יצילך ובשבע לא ייגע בך רע, ברעב פדך ממוות. הקדוש ברוך הוא יציל את מי שדבק בו, בוטח בו, לא ייגע בו רע, וגם אם יהיה רעב בעולם, אותו הוא יפדה. למה? כי בטחת בו. דבר שישי, בעל אלכימיה הוא לא בטוח מחולי ומצרות שעלולים לצער אותו, לערבב את שמחתו בעושרו, אפילו שהוא עשיר. אז מה, הוא לא יכול לסבול, הוא לא יכול להיות לו צער, לא יכול להיות לו אסונות, והוא לא נהנה ממה שיש לו ולא מתענג. אבל הבוטח בשם בטוח מכל החולאים, מכל המדבים, אלא או על דרך הכפרה או על דרך התמורה. אם הוא עשה משהו לא טוב, אז לפעמים צריך לקבל איזה צרה מסוימת לכפר, או תמורה, איסורים של אהבה, תקבל איסורים ובתמורה תקבל על זה הרבה יותר שכר, שזה ישתלם לך. ככתוב, ויעפו נערים ויגעו, ובחורים כשולי כשלו, אבל על קובע שם נאמר יחליפו כוח. וכתוב כי זרועות רשעים תשברנה בסומך צדיקים אדוני. זאת אומרת, תמיד מי שבוטח הוא בטוח. דבר שביעי, בעל אלכימיה אפשר שלא יגיע לו מזון במה שיש אצלו מן הזהב והכסף. למה? יש לו כסף, אין מזון. צנע כמו שהיה פעם, אין מזון. ועל זה נאמר ביחזקאל ז' י"ט, כספם בחוצות ישליכו. הייתה אישה לא מזמן, התפרסמה, עשירה גדולה מאוד בחוץ לארץ, שגילו לה שיש לה מחלה חשוכת מרפא. הביאה כסף בכמויות לבית חולים וזרקה את הכל בפרוזדור. מה אתה עושה? אמרה, הכסף הזה לא יכול להציל אותי, מה אני צריכה אותו? אפילו אם יתשלם לרופאים את כל הכסף, תצילו, אמרו לה אין מה לעשות. כספם בחוצות ישליכו. ואמר צפניה הנביא באלף י"ח, גם כספם גם זהבם לא יוכל להצילם. אבל הבוטח בשם עד סוף ימיו לא יחסר לו מזונו בכל עת ובכל מקום. על זה אמר איוב, כף, ברעב פדך ממוות. ואמר דוד מלכנו, אדוני רועי לא אחסר. ואמר בתהילים ל"ז י"ט, לא יבושו בעת רעה ובימי רעבון יסבעו. כמו שסיפרנו באחת ההרצאות האחרונות פה על ההוא שניצל רבי מנדל, לא, על ההוא שניצל בשואה, ששמו אותו להיות טבח. דבר שמיני, בעל האלכימיה איננו מתעכב בשום מקום שלא יעמדו על סודו. אבל הבוטח בשם הולך בבטחה בארצו, בחוץ לארץ, מנוחת הנפש, ככתוב בטח באדוני ועשה טוב, שכון ארץ ורעה אמונה.
או כמו שכתוב בתהילים ל"ז כ"ט, צדיקים ירשו ארץ וישכנו לעד עליה. לא צריך לברוח מאף אחד, לא צריך להסתתר, לא צריך להחביא, לא צריך להתחבא, לא צריך שושו, לא צריך. יכול ללכת בכל מקום, לדבר בקול גבוה ולומר, אני בוטח בשם, כן. לבעל האלכימיה אין תועלת באחריתו. זאת אומרת, כל מה שהוא ירוויח מזה, זה לא יועיל לו באחרית. בעולם הזה הוא יכול להשיג קצת ביטחון כלכלי, ושלא יצטרך כל כך לבריות. אבל הבוטח בשם, לא חסר לו כלום בעולם הזה, והביטחון ילווה אותו גם לעולם הבא. והבוטח באדוני חסד יסובבנו. מה רב טובך אשר צפנת לי רעך. בביטחון מרוויחים בשתי עולמות. בדבר עשירי ואחרון, בעל האלכימיה, אם ידעו על מעשיו ימיתו אותו, כי הוא עושה ההפך ממה שצריך לעשות. בבוטח בשם, אם יוודע שהוא בעל ביטחון, כולם יכבדו אותו, והוא יגדל בעיני הבריות, ויחפשו להתברך ממנו, והוא יהיה גורם לתקנת העיר, וגם לדחות את הנגעים והפגעים מבני עירו. וצדיק יסוד עולם, וכמו שלא תציל לצוער, בזכות אברהם. אז זאת אומרת, רואים מפה, בעל הביטחון יש לו יתרונות מהעשירים הכי גדולים בעולם, שיכולים להפוך, כמו שאומרים, חול לזהב. אבל תראו כמה הם תלויים בכל מיני סיבות, שאם יחסרו, יעדרו, או ידעו, או משהו, הכל הלך, לא שווה כלום. בעוד שבעל הביטחון יכול להסתובב שאנן, בטוח, רגוע, שלם, בלי טרחה, בלי עמל, בלי מאמץ, רק להיות מחובר לשם, עוסק בתורתו ובמצוותיו, מייחל לשם, עיניו אליו, לא צריך לדאוג משום דבר. רבנו בחייא מביא על אחד החסידים שהיה לן במדבר. שאלו אותו, אתה לא פוחד מן האריה? אמר להם, אני בוש שהשם יראה שאני ירא מזולתו. אני מתבייש. אם הקדוש ברוך הוא יראה שאני ירא, מפחד מאריה, אני ירא את השם. זהו, הוא קובע, לא אריה ולא בטיח ולא אף אחד. רק השם. הרב חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, זכר צדיק לברכה, היה עוסק במלאכה שהמלך ביקש ממנו שיעשה לו, והוא לא הסכים. הוא אמר, אני לא עוסק במלאכה כל זמן שיש לי כסף. רק כשנגמר הכסף, אז אני עוד פעם עושה מלאכה בשביל שיהיה לי כסף. אבל עכשיו יש לי כסף, אז אני לא מפסיק, אני עוסק בתורה ובמצוות, אני עובד את האלוקים. קיצור, אמר לו, אין בעיה, אני אראה לך. הכינו את האצטדיון, הרעיבו אריה 3 ימים, וגזרו עליו להאכל על ידי האריה. מילאו את האצטדיון, כולם באו לראות איך אוכלים יהודי. שמו אותו באמצע, שחררו אריה רעב 3 ימים, והוא רץ אליו. כשהגיע עד אליו, עצר, הוא לא עשה לו שום תנועה, כלום. לא עשה לו שום דבר. ופתאום האריה כמו כלבלב, נחמד, לא עושה לו כלום. השליחו עליו חפצים והכל, שיתרגש, שיתקוף אותו, שיאכל אותו, שום דבר. שום דבר.
ראה המלך כך, מינה אותו שר במלכותו, ומאז היטיב ליהודים. ראה את קדושתו של היהודי. הוא לא עובד. שמעתם? כל זמן שיש לו כסף, הוא לא עובד. שיבוא מלך, שיגזור עליו מוות, שיפחיד אותו, שהאריות יבואו, לא עובד. שמעת? אני בוטח בשם, עושה השתדלות, עשיתי, יש לי קצת כסף, מתי שיגמר, נעשה עוד משהו קטן, זהו, לא עובד. אתם יכולים להגיע לדרגה כזאת, נכון? צ'יק צ'ק. אתם זוכרים את הזמרים של הביטחון? הזקנים הגיעו עד הדובים, בישראל הגיעו אחרי 5 פסוקים עד הסוסים, אפשר להגיד עלינו ויאמן העם עוד לפני הדובים והסוסים. איפה אנחנו ואיפה הביטחון. צריך לעבוד, נמשיך ביום שני הבא בעזרת השם, אמן. שלוש שאלות. שאלה ראשונה עברה, שאלה שנייה עברה, שאלה שלישית עברה. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים, רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח הרבו להם תורו ומצוות שנה מורנו וסלמן צדקו יגדיל תורו ויאדיר. הריני מכוון לקיים מצוות אלו בגדיש.